שלום כולם, עכשיו שבוע שני שלי ללמוד עברית. אני רוצה עם ישראלית מדבר עברית, אבל שפה אין ישראלית. אני גם רוצה ללכן אל ישראל כי אני לראו ירושלים. אבל אני יכול ללכן אל ישראל, מה לעשות? אני חושב אין לי חברים ישראליתים כל השבוע באינטרנט. אני רוצה עם ישראלי טים מדבר עברית. להתראות.